טוב, שלום לכולם, הנה זה הריקוד לחתונה של תהילה ואמרי. הבנות רוקדות עוד לתהילה והבנים רוקדים אותו לאמרי. אצל הבנים כולם נכנסים בהתחלה במנגינה, ואצל הבנות בתחילת המנגינה, שמתחילה ישר המנגינה, סבתא רוקדת 3 שניות לבד, ואחרי 3 שניות כל הגיסות והאחיות מצטרפים אליה, ובמילים כל הבני דודות. את השיר אפשר למצוא ביוטיוב בלהקת פרה אדומה שקוראים לשיר מאיר השם. לשאלות ובירורים לפנות לתמר. אוקיי, טוב, נראה לי שעכשיו אני מסביר את הבית ואת הפזמון, ואחרי זה נעשה את הכל בריקוד. טוב, בבית הראשון, אז ככה, התנועה הראשונה היא גדולים. גדולים זה ככה 3 פעמים, ועוד 3 פעמים לצד שמאל. אוקיי, השנייה זה אצבעות צד ימין, צד שמאל. השלישי זה ככה, יד, עוד יד. הרביעי זה מספריים. החמישי זה קידה. השישי זה סיבוב, וזה משולב במחיאות כפיים, אז ככה, סיבוב, וזהו, עכשיו הפזמון בו אברהם בו. טוב, אז הראשון זה ככה, זה הצלבה, זה קצת קשה, אבל כולם יוכלו לעשות אותו. זה ככה, רגל ימין, 1, הצלבה עם רגל שמאל, ועוד פעם ימין, מחיית כף, ואז שמאל, ימין, שמאל, מחיית כף. השני זה ככה, בוא, 1, 2, נכנסים בפנים. אוקיי, וככה עושים, זה יחסית פשוט. ואחרי זה יש ככה, קופצים כזה. ואז האחרון זה גלגול ידיים אחורה, זה ככה. יעקב, אני בעד שפשוט תרקוד והם כבר יראו. כן, גם אם בריקוד עכשיו לא ילך לי טוב, אז לדעת לפי איך שהתרגילים כאן, איך שהסברתי. טוב, נראה שנתחיל בשירה. יאללה. רגע. כאן סבתא רוקדת, כל הגיסות האחרות נכנסות. במילים הבני דודות. בוא. לא, התבלבלנו. אני לא עושה לך ככה, אתם עושים. אקרי! תקני, אין מה לעשות עכשיו. אני לא יודעת איך לעצור פה. זהו, צריכים לעשות מההתחלה. לא אפשר. צריכים לחתוך את זה